מיכל, מה אנחנו עושים פה? בוא נחשוב. אנחנו פה כדי ללמד הורים וילדים להימנע מהתנהגויות של אלימות. נכון, אנחנו בפרויקט חדש שקוראים לו... מי שאמיץ לא מרביץ. לגמרי. ומיכל הולכת לתת פה טיפים להורים, ואני הולך לתת טיפים לילדים, ומחכים לכם בפרויקט. מי שאמיץ לא מרביץ. לא מרביץ. וואו! הצטרפו אלינו לשולם החדש. שולם. כי ביחד נלחמים באלימות.